אחת המידות וההרגשות שאנחנו הכי הכי רוצים להימנע מהם, ואין אדם שאוהב את זה בעולם, זה העצבות. העצבות זה כמו מחלה בנפש. זה רע לאדם, חשוך לאדם, וכל אחד רוצה לצאת מהעצבות. מהו שורש העצבות? בספרי הקבלה והחסידות כתוב נקודה מאוד עמוקה. השורש הפנימי, הסיבה הפנימית שמולידה את העצבות בלב האדם זה, כשהאדם חושב שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו ולא רוצה אותו. אדם מסתכל על המעשים שלו, ולפי הבנתו, או יותר נכון לפי הבנת היצרה שבתוכנו, אומר, אם אתה מתנהג ככה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותך. לא, בלי משים לב, זה מוליד את העצבות. האבא והאימא של העצבות זה ההרגשה והמחשבה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותנו. צריך לדעת כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא התייאש מאיתנו. ובעזרת השם לעולם גם לא התייאש מאיתנו. כשרבנו אמר אין שום יוש בעולם כלל, הוא התכוון, אין יוש אצל הקדוש ברוך הוא מאיתנו. הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מאיתנו. ועד רבה, גם אם האדם עשה אין ספור טעויות, וירד אין ספור ירידות, ברגע שאדם חושב מחשבה טובה, מתעורר בליבו רצון טוב, כל שכן שאדם עושה גם מעשה טוב, צריך לדעת, ומיד הוא אהוב למעלה. אבל אדם אומר, אבל מה עשיתי טוב לעומת כמה רע שעשיתי? בשמיים זה לא הולך ככה. בשמיים מסתכלים אחרת. ברגע שיהודי מתעורר ברצון טוב, במחשבה טובה, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, כל שכן שהוא עושה גם מעשים של התקרבות לקדוש ברוך הוא, מיד הוא אהוב וחביב. אומר הרמב״ם בלשון הזאת. ומה היא מעלת הבעל תשובה? שאתמול היה רחוק ודחוי וסנוי, וברגע אחד הוא קרוב ואהוב אצל הקדוש ברוך הוא יותר מאשר הצדיקים. כתוב בישעיהו הנביא, פסוק, שלום שלום לרחוק ולקרוב. אומר הרמב״ם, הקדים את השלום לרחוק לפני הקרוב. מכאן נלמד לחזק את עצמנו כנגד ה... תורה של הסיטרא אחא, של הסמך מם. יש ספר שנקרא ליקוטי סמך מם, הרבה תורה הוא מלמד אותנו, בניגוד לרצוננו, זה כפייה דתית שלו. הוא מלמד אותנו הרבה עצות מהליקוטי סמך מם, ואחד מהתורות הכי עמוקות שלו זה, כמה הקדוש ברוך הוא לא שבע רצון מאיתנו. הוא מורזב מאיתנו, הוא מיואש מאיתנו, הוא עצוב מאיתנו. צריך לדעת, זה שקר. כל תנועה טובה, ובפרט בדור שלנו, עושה שמחה, מעוררת אהבה, וגם אם אדם היה רחוק מאוד, ברגע שהוא מתקרב, מיד נהיה אהוב מאוד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.